בלילה שקט אחד, ישבה חנה מול נר כמעט כבוי. האור החלש ריצד על פניה, וחשף דמעה אחת, דמעה שנבנתה משנים של כאב. היא הייתה אשתו האהובה של אלקנה. הוא אהב אותה אהבה כנה ופשוטה, אבל גם אהבה עמוקה, אינה תחליף לחלל של לב ריק. וליבה של חנה היה ריק מילד. ריק ממשהו שהנשמה יודעת לבקש גם בלי מילים. מהחדר הסמוך עלו קולות צחקוק וריצה, ילדיה של פנינה. והקול הזה, הקול שהורים כל כך שמחים לשמוע, הפך אצל חנה לצלקת בלב. פנינה ידעה את זה, ולמרות שאולי הייתה יכולה לשתוק, היא לא שתקה. אוי ילדים, בואו, קרא בקול רם בכוונה. נראה אם היום חנה כבר הפתיעה אותנו. הילדים צחקו, והיא חייכה חיוך מרושע, כאילו דקרה סכין קטנה בליבה של חנה. חנה עצמה את עיניה ונשמה עמוק. היא ידעה שזה לא האשמה של הילדים, אבל כאב לא שואל שאלות, הוא פשוט כואב. אלקנה ניגש אליה בעדינות. חנה, מדוע תבכי? מדוע לא תאכלי? האם אני לא יותר טוב לך מ10 בנים? היא הביטה בו באהבה, היא ידעה את כוונותיו, אבל יש כאב שאפילו אדם טוב לא יכול לגעת בו. יום אחר הגיע, יום העלייה לשילה. המשפחה כולה הלכה יחד בדרך ארוכה אל המשכן. השמש זרחה, אך ליבה של חנה היה מעונן. פנינה הלכה מאחור, ולחשה בקול מספיק חזק כדי שחנה תשמע. תראי כמה קל להיות אמא, באמת חבל שאת לא יודעת איך זה מרגיש. חנה המשיכה ללכת, פניה נראו שקטות, אבל בתוכה שערה. בשילה, כאשר כולם התיישבו לסעודה, נתן אלקנה לחנה מנה כפולה, מתוך אהבתו אליה, אבל זה רק נתן לפנינה הזדמנות נוספת לעקוץ. מנה כפולה? היא צחקה. לאישה שאין לה ילדים? באמת, איזה בזבוז. חנה קמה, היא לא הצליחה עוד להחזיק את הכאב. היא יצאה מהחדר, ליבה הולם, הדמעות חונקות את גרונה. ואז, בלי לחשוב ובלי להסס, רגליה נשאו אותה אל המקום היחיד שבו נשאר לה לקוות, אל המשכן. האולם היה חשוך, מלא בריח שמן ורוח קלה שנכנסה מהפתח. חנה קראה על ברכיה. היא לא הרימה קול, היא גם לא הייתה צריכה. מילים יצאו בלי קול, אבל מלאות נשמה. ריבונו של עולם, אם אתה רואה אותי, אם אתה שומע את הדמעה שלי, תן לי בן, רק בן אחד, ואני אתן לך אותו בחזרה. אני אקדיש אותו לך, כל חייו. הדמעות נפלו על הרצפה הקדושה, הכתפיים שלה רעדו, ליבה נפתח כמו שלא נפתח מעולם. באותו רגע עבר שם עלי הכהן. הוא ראה אישה קורעת, שפתיה נאות אבל בלי קול. הוא חשב שהיא שיכורה. עד מתי תשתכרי? שאל בחומרה. תפסיקי לשתות והסירי את עינך מעלייך. חנה הרימה את ראשה, עיניה היו אדומות אבל נקיות. היא אמרה בשקט, בקול ששבר את ליבו של כל מי שהיה שומע. לא אדוני, לא יין שתיתי, כי מרוב כאב דיברתי. עלי הביט בה לרגע, ואז פניו התרככו. הוא הבין. לכי לשלום, הוא אמר, ואלוהי ישראל ייתן את משאלתך. חנה קמה לאט, ליבה עדיין כאב, אבל בפעם הראשונה מזה שנים נכנסה נקודת אור קטנה. באותו לילה, אחרי שחנה יצאה מהמשכן, משהו בה היה שונה. הכאב לא נעלם, אבל הוא כבר לא היה אותו כאב. הוא היה כאב עם תקווה, כאב עם כיוון. ימים עברו, ואז שבועות, ובוקר אחד, כשחנה עמדה מול חלון ביתה, היא עצרה. נשמתה נעתקה, ידה נגעה בבטנה, ורעד קל עבר בגופה. היא הרגישה בתוך עצמה שהתרחש נס. דמעה זלגה על לחיה, הפעם לא של כאב. חודשים חלפו, ויום אחד, שבו עלתה השמש בצבעי זהב רכים, נשמע בבית בכי קטן, בכי של תינוק. הבכי שחנה חיכתה לו כל חייה. אלקנה החזיק את הילד, אבל מיד נתן אותו לידה של אשתו. וחנה, חנה שידיה רעדו שנים מרקנות, החזיקה סוף סוף חיים. היא לחשה מעל ראשו, שמואל, כי השאלתי אותו מאלוהים. לא היה בעולם אושר גדול מזה, אבל עמוק בליבה של חנה היה גם זיכרון. הנדר, ההבטחה, ידעה, הבן הזה,
אינו רק שלה, הוא מתנה שנועדה לשוב למי שנתן אותה. שנים עברו, שמואל גדל לידה, הוא צחק, הוא שאל שאלות, הוא אחז בסמלתה כשהלך, אבל בכל חיוך שלו יישמע גם טקטוק עדין. הזמן מתקדם, היום מתקרב. בכל שנה שעלו לשילה, חנה נשארה מאחור. היא לא יכלה לקחת אותו לפני שיהיה מוכן. רק כשהיה גדול מספיק, ורק כשהרגישה שהוא יכול להתנתק מידה, היא ידעה שהרגע הגיע. בוקר אחד היא קמה מוקדם מאוד. שמואל עדיין ישן. היא התיישבה לידו, הסתכלה על פניו הקטנות, ולרגע כמעט נשברה. כמעט אמרה לעצמה, לא, לא היום, אולי שנה הבאה. אבל האמונה גברה על ליבה. כאשר הלכו אל המשכן, שמואל אחז בידה, כאילו הרגיש משהו. היא חייכה אליו חיוך שלא העז לספר את מה שהלב ידע. במשכן עמד עלי הכהן. הוא הביט בילד, ואז בחנה. היא התקרבה אליו, וקולה רעד מעט. זה הילד שהתפללתי אליו. אלוהים נתן לי אותו, ועכשיו אני מחזירה אותו לו. שמואל עזב את ידה. הוא לא הבין לגמרי, אבל לא בכה. הוא הביט סביב בעיניים גדולות וסקרניות, אבל חנה נשמה עמוק, וברגע אחד שחררה את הדבר היקר לה ביותר. היא לא צעקה, לא התחננה, לא החזירה אותו לעצמה. היא מסרה אותו. ואז במקום לשקוע בבכי, חנה עשתה דבר שאישה שבורה לא עושה. היא שרה. יש רגעים בחיים שבהם אנחנו נדרשים לשחרר את מה שאנחנו הכי אוהבים. לא כי אין לנו לב, אלא כי אהבתנו גדולה מדי. ומי שמסוגל לאבד מתוך אהבה ואמונה, מגלה שהלב אינו מתרוקן, הוא דווקא מתרחב.